ערב טוב, תלמידים, הורים. ערב טוב, תלמידים, הורים ומורים יקרים. אנו עומדים להתחיל בטקס ההצטיינות היתרה, הצטיינות ערב, תשע"ה 2015. הערב יוענקו תעודות הצטיינות יתרה לתלמידי ח' עד י"א שהגיעו להישגים ראויים לשבח, תלמידים התורמים לקהילת בית הספר ולחברה כולה, ותלמידים מצטיינים בחינוך גופני ובספורט. כולם תלמידים למופת. יישר כוח לכולכם תלמידים, ויישר כוח להורים ולמורים. שתי בקשות יהיה לכם, בקשות מובנות מאליהן. אנו מבקשים מכל התלמידים ומכל ההורים להישאר עד תום הטקס, כדי לכבד את כל התלמידים המקבלים תעודות הצטיינות יתרה. אני מבקשת בקשה נוספת, בבקשה ודאו שהטלפונים הניידים שלכם קבועים. בתום הטקס, לאחר שירת התקווה, אנחנו נשתדל ביעילות להתכנס לצילום משותף כדי להעלותו לאתר בית הספר. זהו, התחלנו את הערב. אני מזמינה את מנהל בית הספר, שלומי דהן, לשאת דברי ברכה. ערב טוב, תלמידים, הורים, מורים. בחרתי לצטט מתוך ספר קהלת שבמסורת היהודית מיוחס לשלמה המלך. פרשני ביקורת המקרא כיום חושבים שהספר נכתב בימי שיבת ציון, אך ברור שגם במידה ונכתב מאוחר יותר, הכותב נתלה באילן גבוה וכותב בשמו של קהלת בן דוד, הוא שלמה המלך. וקהלת כתב, אמרתי אני, טובה החוכמה מהגבורה, טובה החוכמה מכלי הקרב. ראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. במעמד זה של הענקת תעודות הצטיינות לימודית, יש משנה תוקף לדבריו של קהלת. כוחה ומעמדה ועתידה של מדינת ישראל תלוי בחוכמה, תלוי בהצלחה האקדמית. אנו מדינה קטנה ללא אוצרות טבע רבים, אך עם תרבות של למידה והצטיינות אקדמית, שמאפשרת למדינת ישראל להוביל בתחומי מחקר ותעשייה רבים. הצלחת התעשייה, פרסי הנובל, היצירה הספרותית, הקולנוע והתיאטרון, תעשיית ההייטק, הם כולם תוצר של מאמץ ועבודה קשה, לצד השאיפה למצוינות. גם קהלת מדגיש את העבודה הקשה, את העמל כבסיס לחוכמה. מצטייני עירוניי, לימודית וחברתית, אתם כאן בזכות השעות הרבות והמאמץ שהקדשתם ללמידה ולחברה. הוא מוסיף קהלת, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. תן חלק לשבעה וגם לשמונה. טובים השניים מן האחד, כי אם יפלו האחד יקים את חברו. קהלת ואף אנו לא מסתפקים בחוכמה ובלימודים. אנו מציינים גם את ההצטיינות החברתית, את התרומה לחברה ולקהילה, את התרומה לאחר. הצלחתה של קהילה, הצלחתה של החברה הישראלית, נמדדת לא רק בראש החץ של המצטיינים, אלא גם בהצלחה של מי שמתקשה ושנסיבות חייו לא אפשרו הצטיינות. לכן סולידריות חברתית והתנדבות הם ערך חברתי חשוב בתהליך החינוכי של עירוני ה'. ברכות למצטיינות ולמצטיינים, גאווה גדולה לכם ההורים ולמשפחה, ותודות למורים. קהלת מסיים, דברי חכמים בנחת נשמעים. ערב טוב ומוצלח לכולם. אני מזמינה את להקת הזמר לשיר יוצא לאור. Thank you.
הביניים שולמית ניצן. Thank you.
שחר פוגל.
שלומית, בבקשה. תלמידות ותלמידי תן, הסתדרו בבקשה. ראשונה חביבה, מאיה